הרבה טקסטים קולנועיים כה יפים, כי המעקב הזה, הצלם, גם הוא גאון בתחומו של היצ'קוק, הצליח לבנות לפי הוראותיו של היצ'קוק מעין אטמוספירה הזויה למחצה. כלומר, אלה רחובות סן פרנסיסקו, ובסופו של דבר יש מכונית אחת ועוד מכונית אחת, ויש שם איזשהו מוזיאון ואיזושהי חנות. כלומר, הכל, אין פה שום ספירה, אתם יודעים, של חלומות. ובכל זאת, התנועות האיטיות, הצילום מפרספקטיבות שמתכנסות בזו אחר זו, משרות עלינו אווירה חצי הזויה של איזשהו חלום נמשך, משהו מסמריסטי, או המילה הנכונה עבור סקוטי וגם עבור הצופי טרנס. סקוטי נמצא עכשיו בטרנס, למעשה מכאן בהלאה, כל ימי חייו שעוד נשארו לו, הוא יחיה בטרנס. הוא כבר לא שייך לעצמו. אוקיי, אלון, בוא נעבור לקטע החמישי ונשוטט איתו קצת. הסרט זה הוא כמו פואמה, והמשך של הפואמה יש לו חשיבות כאן. הסרט לא יכול להיות קצר, כיוון שיש לנו באופן מצטבר אולי 40 דקות של מעקב כזה.
ואל תחשבו לרגע שזה משעמם. זה לא אמור להיות בלתי משעמם, זה אמור להיות מצב האדם. זה אמור להיות ה-drifting around הזה, כלומר שאדם הולך שוב ושוב ושוב ושוב, ואנחנו נכבשים אחר הקצב האיטי, שאין בו כביכול מטרה, חוץ מלא לאבד אותה. היא הולכת לכל מיני מקומות, הוא הולך בעקבותיה, הוא מביט בה ממרחק, הוא ממשיך, היא נעלמת, הוא מוצא אותה שוב. ולכן יש לנו כאן לא חיזור, אלא מעקב של אדם אחר אדם, קשר, ואנחנו תופסים את זה. מה שהיצ'קוק הצליח לעשות ביצירה הזאת, הוא כל נדיר, יש את זה אולי פה ושם אצל פליני, אולי פה ושם אצל טרקובסקי, לא אצל בימאים רבים, דווקא לנטרל אותנו מתכליות מאוד ממוקדות, אתם מבינים, מהפרגמטיקה של החיים, ואיכשהו לשלוח אותנו למשהו הרבה יותר אוורירי. והאווריריות הזאת, אני חוזר ואומר, המצב הטרנס, ההיפנוזה הזאת, שבה מצוי סקוטי, היא התאהבות, וכמה פעמים בסרטים אנחנו ראינו התאהבות כמצב ולא איזושהי הכרזה דרמטית שפשוט בעקבותיה אנחנו צופים בתוצאות הבלתי נמנעות. כאן יש לנו את המצב. טוב, אני פוסח על זה שוב כי אין לנו את הזמן. אני מזכיר לכם, בעקבות המעקב יום שלם, ידידתו לשעבר של סקוטי, שאוהבת אותו, אמרתי כל הזמן הזה, מיץ', ששומעת בצער על כך שסקוטי עושה איזשהו דבר כל כך מוזר, היא שואלת אותו בעצם מה הוא עושה ולא יודע בדיוק לענות לה. בכל אופן, היא מספיק מסורה לו על מנת לקחת אותו לאיזשהו ידיד בחנות עתיקות לספרים ולכל מיני זכיות חמדה, ואותו אדם שהוא, אתם יודעים, מהאזרחים הוותיקים של סן פרנסיסקו, מספר לשניהם את הסיפור על קרלוטה היפה, שהייתה פילגיה של אדם עשיר מאוד מאוד, והייתה מאוהבת באותו אדם, אהבה עזה מאוד, והוא ברגע מסוים חזר לאשתו ופשוט השליך אותה, כך זה נאמר שם. היא הייתה משוטטת בעיר, דעתה נטרפה עליה, ובסופו של דבר היא התאבדה. את התינוקת של שניהם הוא לקח, כי הוא היה חסוק ילדים, הוא גידל אותה כביתו, וזאת אימה של הגיבורה שלנו, של מדלן אלסטר, ואנחנו עכשיו יודעים זאת, סקוטי יודע זאת, ולכן למחרת, כשהוא יוצא שוב ליום של מעקב, ואנחנו נתלווה אליו, מתרחש בעצם הדבר הבא. אלון, אנחנו עוברים לשבע.
It's all right. Yeah, I'll call you back. Yes. Yes. You all right? Oh, you want this? יש דבר אחד שאני מהסס אם להשמיע עכשיו או לא, אבל אין לי ברירה, דומני. הסרט בנוי בשתי חטיבות שיש ביניהם יחסי מראה. כמו שאמרתי זאת, זו לא מטאפורה. באופן גיאומטרי. הסרט מחולק לשניים. אתם עוד תראו בהמשך, אך אני רוצה שנתפוס מלכתחילה את המבנה. ומה שהיצ'קוק מייצר זה זיקות אופטיות בהרבה מאוד צורות בין החלק הראשון והחלק השני. אנחנו נמצאים בחלק הראשון. אני לא רוצה לקלקל לאלה שלא מכירים, ולכן לא אומר מהו החלק השני. אבל לכן הוא מדגיש עכשיו באמצעות תמונות ואלמנטים דברים מסוימים. הזווית של פניה, התאורה על פניה, הישיבה שלה שם, האופן שבו היא נכנסה לאט לאט בקעה מדלת החדר הפנימי, צבעים. למשל, שמשיגים אותם באמצעות קריות אדומות. מאחר שהסרט חשוב לו באופן מיוחד, שאנחנו נעבור את החוויה פעמיים, ושתהיה אנלוגיה, או ליתר דיוק הומולוגיה, בין שתי החטיבות, היצ'קוק היה צריך איכשהו לגרום לעין, לא למוח. אני מדבר על דברים שהצופה תופס גם אם הוא לא חושב עליהם. זה מקרה נדיר שבו אני יכול לדבר כך. כי אתם, הקהל יושב פה, לא פעם שמעתם בהרצאות האלה על כל מיני מערכות אינטרטקסטואליות, שעל מנת לפענח אותם אנחנו צריכים להיות בקיאים בצופנים, אנחנו צריכים להכיר יצירות מסוימות וכן הלאה. היצ'קוק לא מעוניין בזה. היצ'קוק היה נערץ על 500 מיליארד צופים, אל תשכחו זאת. או לא איזשהו ברטולוצ'י או גודר או קישלובסקי שפונה לקהל סינמטקים. היצ'קוק היה כנראה אחד משניים שלושת הבימאים המפורסמים בעולם בכל זמן שהוא עבד. והוא פונה לקהל אדיר. ולכן היצ'קוק ניסה וגם הצליח לפעול על מערכות פרצפטואליות. כלומר לא לפנות אל דברים שאני אמור לדעת, אלא לפעול על העין, לפעול על האוזן, ליצור את האנלוגיות שלו למשל באמצעות צבעים. ואומר זאת בשורה התחתונה, הסרט אמור לחשף גם כל אדם שיושב בקהל בלי לבצע לצופים בחינות אינטלקטואליות. והוא עושה זאת. אז אם כן, הוא הציל אותה. רק כדי שתבינו איך היצ'קוק עובד,
הרי כשהוא היה באותה שיחה אצל מיץ' ארוסתו, אתם יודעים, בקטע השני של הסרט, והוא אמר לה שהוא מתכוון לתרגל את האקרופוביה שלו על ידי כך שהוא יעלה קודם על שרפרף ואחר כך יביט כלפי מטה ואחר כך על שרפרף יותר גבוה ויביט כלפי מטה, והיא מתלוצצת והוא שם מעיר, מה את רוצה, שאני אעשה זאת על גשר סן פרנסיסקו? אז הנה, גם הערה כזו קטנה אגבית, מתברר שהוא עשה משהו על גשר סן פרנסיסקו. תשאלו, האם הוא נפל משם? לא, הוא רק הציל אישה, נכון? אבל, כפי שעוד נראה, הוא בעצם נפל. ושוב, נפילה שלא ניתן למשות אותו, לא ניתן יהיה למשות אותו חזרה. אוקיי, השיחה המאוד רכה, מאוד ביתית הזו ממשיכה, הם משוחחים שם על הוודה, הוא בלש משטרה, אז הוא מנסה לפענח מה היא זוכרת, מה היא לא זוכרת, מה גרם לה בכלל להגיע לשם, מה היא חושבת שהיא עושה. אבל יש צלצול טלפון מהחדר הפנימי, הוא ניגש, זה בעלה, אגב, בעלה כבר טלפן, הוא אומר לו, הכל בסדר, היא באמת קפצה, הכל בסדר, כשהוא חוזר לחדר המרכזי, היא נעלמה, היא עזבה, היא חזרה לביתה. למחרת, בזמן שהוא ממשיך לשוטט ולחפש אותה, כשהוא חוזר קצת מיואש לביתו, הוא רואה אותה על מפתן הדלת. היא באה לומר לו תודה. היא השאירה לו מכתב קטן. הם משוחחים באותה הזדמנות, ומאחר שהגברת מדלן אלסטר אומרת שבלאו הכי אין לה מה לעשות, הרי היא משוטטת, וגם הוא משוטט, אז הם מחליטים לשוטט יחד. והם פונים, ובסופו של דבר מגיעים לאיזשהו יער, שבו יש שיחה, שוב מדהימה, מבחינת הפיוט שבה, על נצח האדם, על הנשמה, על היסטוריה, על שנים, על זמן, על עצים שנמצאים כבר כאן 500 שנה. ובסופו של דבר, בתוך המקום ההוא, שנראה כאילו צמח מתוך אגדות, נופל עליה פחד, והיא מבקשת אותו, לקחת אותה למקום אחר. ולכן הם מגיעים לשפת הים, ושם, כפי שתראו מיד, נשיקה ראשונה. נשיקה היא אלמנט חשוב מאוד בסרט הזה. ולא אלמנט אירוטי, משהו הרבה יותר חשוב. הרי אתם שמתם לב שבעדינות האופיינית להיצ'קוק, הרי סקוטי הפשיט אותה מבגדיה. היא מודעת לכך כמובן, כשהיא מוצאת את עצמה במיטה זרה, בפיג'מה של גבר. עכשיו, היצ'קוק אמנם עבד בתעשייה מאוד פוריטנית, כפי שאתם יודעים, עד כי ב-1960, 1958, התעשייה הזאת לא הייתה פוריטנית כמו שהייתה דור קודם, והיצ'קוק יכול היה להרשות לעצמו להראות דברים כאלה ואחרים, אבל הוא לא רצה לעשות זאת כאן, כיוון שמה שחשוב להיצ'קוק זה לשאול, אני חוזר ואומר, שאלות על מחויבות אנושית בקשר בין בני אדם. בקשר בין בני אדם. קשר בין בני אדם מתפרט לכמה וכמה דיסציפלינות. ועכשיו נראה אחת מהן. אם כן, אלון, אנחנו עוברים ל10. זה בהמשך לטיול שלהם ביער, הם יוצאים מהיער ומגיעים לשפת הים. Grave? Where? I don't know. It's an open grave, and
stand by the gravestone. Can you tell me? It's my grave. But how do you know? I know. But is there a name on the gravestone? No, it's new and clean and waiting. What else? It's Paddy's dream, I think. There's a tower and a bell in the garden below. It seems to be in Spain. It's in Spain. It looks often it's gone. Well, a portrait. Do you see a portrait? No? If I could just find the key, the beginning, and put it together, Explain it away. There's a way to explain it, you see. If I'm mad, that would explain it, wouldn't it? Madeline! I'm scared. I'm not mad, I'm not mad. I don't want to die. There's someone within me and she says I must die. Oh, Scotty, don't let me go. I'm here. I've got you. I'm so afraid. הקפא רגע, אלון. הקפא, תודה. הקפא את התמונה. אני רוצה שתסתכלו שנייה בתמונה הזאת, היא חשובה להיצ'קוק. יש בסרט הזה 5 נשיקות. למה צריך לספור נשיקות? בסרט הזה צריך. כפי שעוד יתברר לכם. ואני באופן קצת סתום אומר כרגע שכך זה צריך להיראות. כלומר, אם תזכרו את קלינט, את רודן, את קלארק גייבל וויביאן לי, כלומר רד באטלר וסקרלט אוהרה, זה ייראה בערך כך. או את ריק מקזבלנקה ואילזה. כלומר, אני לא אומר עכשיו יותר מכך, רק אציין שהארכיטקטורה של הנשיקה צריכה לראות כך. טוב, אני לא רוצה להישאר יותר מדי חידתי. אני רואה פה 2 אנשים בעת מגע, שמייצרים יחד איזשהו סוג של שותפות, של עונג, של אינטימיות, של הרמוניה. וכך היצ'קוק צילם את זה. זה חשוב ביותר לקבע את התמונה כדי לבחון אחר כך טרנספורמציה שלה. עכשיו, כפי שאתם מבינים, הודגש כאן על ידי סקוטי, ששוב, הוא איש משטרה לשעבר, שחסר לו המפתח, חסר לו המפתח. לא היה לו המפתח, הוא היה רואה את העולם בבהירות. אכן, זוהי האמונה הבסיסית של תרבות המערב, מאריסטו דרך עידן הנאורות ועד ראשית המאה ה-20. אנחנו צריכים מפתח כדי לחלץ את הצפונות ממסתריהן. כלומר, העולם נמצא שם והוא צריך להיות נהיר. אנחנו אולי מגששים דרכנו אליו באיטיות, אבל בסופו של דבר נגיע.